באיזה מזון אנחנו מאכילים את הדגים שלנו. אז קיימים בשוק מגוון רחב מאוד באמת של מזונות, כל הסוגים, כל המינים, צף, שוקע וכן הלאה. אנחנו מצאנו דווקא שאחרי כל החיפושים בעולם שישנו מזון ישראלי מאוד מאוד איכותי שבו אנחנו משתמשים. המזון הזה הוא מזון של חברת רענן, חברה ישראלית, פטריוטית, הכל בסדר גמור ואנחנו אוהבים את זה, אבל מצאנו שיש להם כמה סוגים של מזון שהם מזונות מאוד איכותיים. האם המזון קצת מלכלך? כן, אבל היתרונות שלו הם אדירים. הדגים גדלים בצורה מאוד מאוד מהירה. אז אם יש לכם מערכות שהן מערכות קטנות ועם פילטר קטן וכן הלאה, זה פחות מתאים למצבים כאלה. אבל אם יש לכם מערכות שהן מערכות גדולות, או שאתם מחפשים גדילה מהירה מאוד של הדגים, בהחלט המזונות האלה מזונות מומלצים, עשירים מאוד בחלבון, מזונות מאוזנים, אנחנו מאכילים אותם כבר תקופה, התוצאות מדהימות, וכן יש את זה גם בחווה, אז תבקשו ממרינה ספציפית את המזון של רענן להקפצת גודל.